ערב פקודי המשכן, משכן העדות אשר פוקד על פי משה. אומר המהר"י אסד, משה רבנו שאל את הקודש ברוך הוא, ומה יקרה כשלא יהיה בית מקדש? איפה תשרה השכינה? אמר לו הקודש ברוך הוא על 36 הצדיקים שמצויים בכל דור. פסוק המ"ה עמוד ב' למדנו שיש למד וו צדיקים בכל דור, וזה רמוז הפסוק שלנו. אלה, א' למד ה' 36, אלה על הצדיקים פקודי המשכן. אם יהיה פקודי מבחינת חיסרון, אם ייפקד, ייפקד זה לשון של חיסרון, אם לא יהיה משכן, לא יהיה בית המקדש, אז על אלה תשרה השכינה. כך שאל משה רבנו על פי משה, כך שאל משה רבנו אשר פוקד על פי משה, הוא שאל אותו מה יהיה אם יקרה חיסרון, לא יהיה בית מקדש בעם ישראל. אמר לו הקודש ברוך הוא על אלה תשרה השכינה, שהשכינה שורה על למד וו צדיקים שבכל דור.